אתה יודע איפה אנחנו? טוב. זהו, כנס לאמצע אתה, כנס לאמצע. אמר שהוא יבוא. יעבור. איך אתה לאמצע? אתה רק באמצע. נגמר. נגמר לו הסיפור. כמה לונג'ים כאלה והוא נרגע. שם לב לאוזניים, שתיהם אליי, אוקיי? זרוק לו מילה, עכשיו לא משנה מה. זה לא להשתחרר. אני רוצה שהוא יהיה איתך גם.